כל בוקר, עוד לפני שאני פוקחת את העיניים, דבר ראשון אני יוצאת אל הגינה. כפרה שלי. בודקת שהשמש בזווית הנכונה. ענן, זוז מכאן. תודה. כאן אצלי, בגינה, צורכים הטופ של הטופ. מקום ראשון בארץ. רק רגע. סטופ! סטופ! מה זה? פרח? עם קוצים? זה לא פרח. זה קקטוס! אתה הולך לפח. להתראות. קקטוס. די.